אם אף פעם לא שמעתם על תוכנת סטלריום, הגיע הזמן, יכול להיות שהיא תשנה את הדרך שבה תראו את השמיים. אם אי פעם הסתכלתם לשמיים, ראיתם למשל איזה כוכב מעניין, ותהיתם לעצמכם, איזה כוכב זה? או למשל, תהיתם לעצמכם, למה לא ראיתי את הירח הלילה? או אפילו רציתם לתכנן תצפית בכוכבים, ורציתם לדעת איך השמיים ייראו בתאריך מסוים. כדאי מאוד שתכירו את תוכנת סטלריום. סטלריום היא תוכנת קוד פתוח חינמית למחשב, שהיא כמו סוג של פלנטריום. היא מציגה בדיוק רב את מיקום גרמי השמיים בכל רגע נתון, ומאפשרת לשלוט בעזרת ממשק מאוד נוח ואינטואיטיבי במשתנים השונים. השתמשתי בה כמה פעמים בסרטונים הקודמים שלי, למשל כדי להדגים את מסלול השמש בשמיים, או כדי להראות איך למצוא את כוכב הצפון. אני חושבת שכל אחד יכול להפיק תועלת מלדעת להשתמש בסטלריום או בתוכנות שדומות לה. דווקא בעזרת התוכנה הזאת למחשב, תוכלו להתחבר יותר למה שקורה בחוץ, בשמיים שלנו. ותוכלו לראות בצורה ברורה יותר את החוקיות של השמיים, ועוד מלא דברים מגניבים אחרים. ולמקרה שאתם תוהים, לא, סטלריום לא שילמו לי כדי לעשות את הסרטון הזה, אני פשוט ממש אוהבת את התוכנה הזאת, ורוצה שגם אתם תדעו איך להשתמש בה. נשמע מעניין? בואו נתחיל. אוקיי, אז התקנו את התוכנה ופתחנו אותה. מה אנחנו רואים? סטלריום, בדומה לממשק של גוגל סטריט-ויו, פורסת לנו את המציאות התלת-ממדית על המסך הדו-ממדי שלנו. זה אומר שאנחנו יכולים להסתכל לכל כיוון שאנחנו רוצים, בעזרת גרירת המסך עם העכבר. כרגע למשל, אנחנו מסתכלים דרומה. רואים את זה כי על קו האופק מסומנת האות S, שהיא קיצור של סאוף. אנחנו יכולים לסובב את הראש ימינה לכיוון מערב, או שמאלה לכיוון מזרח. אם נמשיך את הסיבוב נגיע גם לכיוון צפון. אנחנו יכולים להסתכל למטה על האדמה או למעלה על השמיים. בעזרת הגלגלת של העכבר אנחנו יכולים לעשות זום אין ולהתמקד במשהו מסוים, או שאנחנו יכולים לעשות זום אאוט כדי לראות יותר מהתמונה הכוללת. אם נעשה זום אאוט עד הסוף נראה תמונה מאוד מעוותת, כי אנחנו לא יכולים במציאות לראות שדה ראייה כל כך רחב, אבל נוכל לראות ככה את כל השמיים בו זמנית בתמונה אחת. או לחלופין משהו כזה, אבל נחזור לענייננו. במה תלוי מה שאנחנו רואים? בפרק 3 דיברנו על כיפת השמיים, ואמרנו שיש שלושה דברים עיקריים שמשפיעים על מה שאנחנו רואים בשמיים. המיקום שלנו, זמן התצפית, וזיהום האור במקום שאנחנו צופים ממנו. כל זה כמובן לא כולל את מזג האוויר, אבל אל תדאגו, לא יורד גשם בסטלריום. אם ניקח את העכבר לצד שמאל של המסך, יפתח לנו תפריט עם כל מיני אפשרויות שימושיות. אני אלחץ פה למטה על החץ כדי לקבע את התפריט במקום. כדי לשלוט במיקום, נפתח את החלון הראשון, חלון המיקום. בחלון הזה אפשר לשלוט במיקום שממנו אנחנו צופים בשמיים. אני יכולה לבחור להיות בכל מקום על כדור הארץ, ואפילו להיות על גופים אחרים לגמרי, כמו הירח או כוכב לכת אחר. כרגע אני רוצה להיות בתל אביב, ולכן אני אגדיר את המיקום שלי בהתאם. כדי לשלוט בזמן, נפתח את החלון השני, חלון התאריך והשעה. כברירת מחדל, הזמן שמופיע בסטלריום הוא זמן אמת. זה התאריך שבו אני מקליטה את זה, וזו השעה המדויקת שזזה בקצב אמיתי. אני יכולה לבחור איזה תאריך שאני רוצה, וכמובן גם איזו שעה שאני רוצה. אם אני אקרב את העכבר לתחתית החלון, ייפתח התפריט התחתון, שבו יש דרך נוספת לשלוט בזמן. לחיצה על החץ הקטן כאן, תקבע גם את התפריט הזה. בחלק הזה אני יכולה לשלוט בקצב התקדמות הזמן. בתור התחלה אני יכולה לעצור אותו על ידי לחיצה כאן. אני יכולה להריץ אותו קדימה מהר על ידי לחיצה כאן. כל לחיצה מאיצה יותר את הזמן. באופן דומה אני יכולה גם להריץ את הזמן אחורה, מהר יותר ויותר עם כל לחיצה. כשאני רוצה לחזור חזרה לזמן הנוכחי שאני נמצאת בו כרגע, אני לוחצת על הכפתור הזה. אז דיברנו על המיקום ועל הזמן. הדבר השלישי הוא זיהום האור. כרגע השמש בשמיים, והיא עושה לנו הרבה זיהום אור. כדי לשלוט בזיהום האור, שנגרם בגלל פיזור האור על ידי האטמוספירה שלנו, נוכל ללחוץ על הכפתור כאן למטה ופשוט לבטל את האטמוספירה לחלוטין. ככה השמיים שלנו היו נראים אם לא הייתה לכדור הארץ אטמוספירה. ליד כפתור האטמוספירה יש עוד כפתור שימושי, והוא כפתור הקרקע. בכל רגע נתון, חצי מהשמיים מוסתר לנו מתחת לקו האופק שלנו. אבל אם נלחץ כאן, נוכל לראות גם את כל מה שנמצא מתחת לאופק. בין אם הוא כבר שקע, בין אם הוא עוד לא זרח, ובין אם לעולם לא נוכל לראות אותו מישראל כי הוא דרומי מדי. למעשה, אם נבטל גם את הקרקע, גם את האטמוספירה, וגם את סימוני הכיוונים, צפון, דרום, מזרח ומערב, נוכל לראות את כל כיפת השמיים כמו שהיא, שעוטפת אותנו מכל הכיוונים. אוקיי, אז יש מלא כוכבים. איך עושים בזה סדר? בפרק 4 על כוכב הצפון, דיברנו על זה שכדי להתמצא במפת השמיים, נוכל להיעזר בקבוצות הכוכבים. בסטלריום אפשר לבחור להציג את קבוצות הכוכבים בעזרת כמה שכבות שונות. אם נלחץ כאן, נראה את הקווים שמחברים בין הכוכבים בכל קבוצה. לחיצה על הכפתור הזה תציג לנו גם את השמות של הקבוצות. וכמובן, אם נלחץ כאן, נראה גם את האיורים של כל קבוצה. למי שרק מתחיל ללמוד את קבוצות הכוכבים, אני ממליצה בחום להפעיל את כל השכבות האלה ולהכיר בעזרתן את קבוצות הכוכבים השונ איפה הן ביחס לשכנותיהן, ומתי רואים כל אחת מהן. אבל עכשיו בואו נבטל את כל מה שעשיתי, ונחזור לתצוגה הרגילה. בואו נראה איך אנחנו עוקבים אחרי דברים בשמיים, ולומדים דרך זה על החוקיות שלהם. כשאני לוחצת על כוכב מסוים, אני רואה את כל הנתונים שלו. את השם שלו, את הסוג שלו, את המיקום שלו בשמיים, וכולי. אם אני לוחצת על מקש הרווח, זה ממרכז לי את הכוכב למרכז שדה הראייה שלי, וגם גורם לתוכנה לעקוב אחריו. זה אומר שאם אני אריץ את הזמן קדימה מהר, כל השמיים יזוזו, אבל הכוכב שבחרתי עדיין יישאר במרכז הפריים ככה אפשר לעקוב אחרי כל מיני דברים בסטלריום, וממש לראות איך הם משתנים לאורך הזמן. למשל, בואו ננסה לעקוב אחרי הירח. הנה הירח, לחצתי על מקש הרווח, ועכשיו התוכנה עוקבת אחריו. כשאני מתקרבת, אני יכולה לראות ממש באיזה מופע הוא נמצא, בזמן שמוגדר לי כרגע. כאילו לא אני צופה בו דרך הטלסקופ. עכשיו בא לי להריץ את הזמן קדימה מהר, ולראות אותו מתמלא ומתחסר. אבל כשאני עושה את זה, יש משהו שמפריע לי, וזה שמדי פעם האדמה מסתירה לי אותו, כשהירח נמצא מתחת לאופק. אין בעיה, אני אוריד את האדמה ואת הכיוונים. יודעים מה, גם את האטמוספירה, למה לא? עכשיו משהו אחר מפריע לי. הוא מסתובב כל הזמן ימינה ושמאלה, זה כי כשהוא זורח הוא נוטה לכיוון אחד, וכשהוא שוקע הוא נוטה לכיוון השני. אבל אני לא רוצה לראות את זה, אני רוצה את הירח יציב. כדי שזה לא יקרה, אנחנו צריכים לכוון אחרת את הטלסקופ הדמיוני שאנחנו צופים דרכו. אנחנו צריכים לעקוב לפי מערכת צירים אחרת, כזאת שזזה לפי הצירים של כיפת השמיים. מה שנקרא בתחום הטלסקופים חצובה משוונית. עקיבה בעזרת חצובה משוונית מבטלת לנו את ההשפעה של סיבוב כדור הארץ על מה שאנחנו צופים בו. כשאני לוחצת על הכפתור הזה, הירח מתיישר, והזריחה והשקיעה שלו מפסיקות להשפיע על הזווית שבה אני רואה אותו. עכשיו אני יכולה להריץ את הזמן אפילו יותר מהר ולראות אותו מתמלא ומתחסר בנוסף לכל מיני תנודות קטנות אחרות שהוא עושה באמת שאי אפשר לבטל בסטלריום. טוב, נהנינו מספיק עם הירח, עכשיו בואו נסתכל על כוכב לכת. למשל, שבתאי. כדי למצוא כוכב או אובייקט מסוים, אני פותחת את חלון החיפוש. אני מקישה את השם של מה שאני מחפשת ולוחצת Enter. ועכשיו אני רואה את שבתאי. אני יודעת שאני גם עוקבת אחריו כרגע כי הכפתור של העקיבה דלוק כאן למטה. כשאני מריצה את הזמן קדימה, אני יכולה לראות את הערכים של שבתאי מקיפים אותו, כל אחד בקצב שלו. ואם אני אקפוץ כמה שנים קדימה, נוכל אפילו לראות שעם השנים, הזווית שבה אנחנו רואים את שבתאי משתנה בהדרגה. כמו שאתם רואים, אפשר ללמוד הרבה רק מלטייל בתוכנה הזאת ולנסות כל מיני דברים שונים. ועכשיו, גם אתם יודעים את כל מה שצריך לדעת בשביל להשתמש ברמה בסיסית בסטלריום. אישית אני נכנסת לסטלריום לפחות פעם אחת ביום, ולא רק כי עבדתי עכשיו על סרטון הדרכה של איך להשתמש בה. בקיצור, אני מזמינה אתכם להוריד בעצמכם את התוכנה, להשתמש בכלים שהראיתי בסרטון הזה, ולמצוא בעצמכם עוד דברים מגניבים שאפשר לעשות בה. הקישור לאתר של סטלריום, ממנו אפשר להוריד את התוכנה, נמצא בתיבת המידע. הפרק הבא שיעסוק בקבוצות הכוכבים של הקיץ, יהיה כמעט כולו מודגם בעזרת סטלריום. אז לפני זה, היה לי חשוב שתכירו אותה בעצמכם. עד אז, הנה תרגיל לסיכום. אחרי שהורדתם את התוכנה, תריצו את הזמן אחורה לתאריך הלידה שלכם, ותבדקו באיזו קבוצת כוכבים השמש הייתה באותו היום. כשתמצאו, תכתבו לי את התשובה פה בתגובות. ואם אתם לא רוצים לפספס את הפרק הבא ועוד לא עשיתם מנוי על הערוץ, אני אשמח מאוד אם תעשו גם את זה. תודה על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא.